התמקמנו במלון בבסט ווסטרן, ויש לומר שצ'יפופו והחברים בברצלונה. נראה כמו אובליסק. אופס, גאודי. לא, זה לא גאודי. תראי את הקרמיקה למעלה, איזה יפה. אומרים לי שזה לא גאודי. קטלוניה פיאצה. עוד דבר מעניין, סיפור קצת מצחיק, למוסלמים היה מרחצאות תמיד בערים שלהם. הארמון של פרדיננד ואיזבלה. אז לפסח הזה קוראים השער של ג'ורדי, והוא בעצם מסמל את כל קטלוניה. יש גם כל סמל כאן למה שקשור לקטלוניה. למעלה זה הדגל של קטלוניה עם ארבעת הפסים. היד הזאת זה היד שיצא את הדגל, דיברנו עליו, ווילפרד השעיר שיצא. כאן זה ג'ורדי עם הדרקון המופיע, וכאן גם מעניין. זה מפה של קטלוניה בשיאה, בין 1200-1400, קטלוניה היא מעצמה, אמרנו, מעצמה ימית, שנראה לא לכם, אמרתי לכם, לא, אומרים, יש משפט שאומרים שהדגים בים דיברו קטלנית, בים התיכון. זה תבליט של כל האזורים ששאלתה, קטלוניה, סרדיניה, כאן... המילה מלכים היא לא מדויקת, בעצם מדובר על רוזנים, כי אז בתקופה הזאת זה מעניין, זה... דוקס ברצלונה, דוקס אורג'ל, מלך. מיקי קרמלך, אנחנו ממשיכים. שמאדים זה מארס באנגלית, אל המלחמה הרומאים, זה היה אחלה סימן. ובנקודה הזאת הם החליטו לבנות את העיר, וזאת הנקודה בעצם ההתחלתית של העיר, וכאן הם בנו את המקדש. שם שום דבר יותר. 2,000 שנה. הפרויקט גמר של הכיתה שלו היה לעצב את פלאזת המלך, כיכר המלך, סליחה, כיכר המלך. עבודה ראשונה של גאודי, פלאז'ה ריאל. שוק בוקריה, נכנסנו לתוכו. הפירות ים לפי הריח. אנחנו בפארק גואל. לא אופק להר היהודים מההתרוממות של הגבעה. סגרדה פמיליה. התור נמשך כאן לאורך מאות מטרים מסביב לקתדרלה, ואני לא מתכוון לחכות. אפילו לא דומה לחיפה, אולי רק הקטע של הים שם, אני יודע, של העיר התחתית. זה הקסטל שבראש המונג'וויף.
אנחנו עושה פתרון יצירתי ומוצבי. כל ברצלונה נפרסת עד לים. וגג המצודה. הנמל של ברצלונה, שזה נמל רציני מאוד. צ'יפופו ומופע פלמנקו. לחיים. לחיים. שבת שלום. שבת שלום. לילה אחרון. לחיים. כמובן שכחתי לציין, זה רחוב רמבלה, במבלה, קרי רמבלה. כיכר קולומבוס. אבי! זה דמי תור מיד האריה. פיאצה אספניה, בלילה. עוד מעט יתחיל מופע אורות. עוד שתי דקות שכחתי. עכשיו, נכון. אנחנו על הגג של הבניין הפדררה, שזה גאודי, תכנון של גאודי, 1916. בניין של גאודי. אפשר לראות את הקתדרלה.